אם אתם ישנים 7 או 8 שעות ואתם עדיין מרגישים עייפים, הסרטון הזה בשבילכם. מה שקובע זה לא האורך של השינה, אלא האיכות שלה. ובסרטון של היום אני אסביר לכם איך אפשר לשפר את האיכות של השינה שלכם בשביל שלעולם לא תקומו יותר עייפים, מותשים או עם ערפל מוחי. אז אנחנו נעבור על 5 נקודות שכל אחת מהן משפיעה על איכות השינה שלכם. אז הנקודה הראשונה, והיא סופר חשובה, היא טמפרטורה. רוב האנשים אמרו לכם שהחושך הוא מה שמרדים את הגוף, אבל זה גם הטמפרטורה, כי במהלך היום טמפרטורת הליבה של הגוף גבוהה יחסית, כי אתם זזים, עובדים ומייצרים חום, אבל לקראת הלילה, כחלק מהשעון הביולוגי, הגוף מתחיל להוריד בהדרגה את הטמפרטורה הפנימית שלו, ולכן כשחדר השינה חם מדי, לגוף קשה יותר להיפטר מהחום. אתם עלולים להזיע, להתהפך ולהתעורר יותר במהלך הלילה. אז ודאו שהחדר קריר ונעים, ואם קר לכם, פשוט תשתמשו בשמיכה שחמה יותר. זה עדיף מאשר שהחדר יהיה חם מדי. ויש עוד טריק שיעזור לכם להוריד את הטמפרטורה של הגוף לפני השינה, והוא לעשות מקלחת חמה כ-90 דקות לפני השינה. משום שהמים החמים מחממים את האור ומרחיבים את כלי הדם, ואז לאחר שאתם יוצאים מהמקלחת ונכנסים לחדר קריר יותר, כמות גדולה יותר של דם חם נמצא קרוב לאור שלכם, ובעקבות כך הגוף פולט יותר חום, מה שעוזר לטמפרטורת הליבה שלכם לרדת, ובכך לאותת למוח להתכונן למצב שינה. ואחרי שדאגתם לשני הדברים הללו, אפשר לעבור לנקודה השנייה, שחשובה לאיכות השינה והיא תאורה. אתם רוצים להפחית את החשיפה שלכם לאור כחול 2 עד 3 שעות לפני השינה. עכשיו אני יודע שהרבה מכם יגידו, רגע, מה עם הטלוויזיה? מה עם הטלפון? אני לא מסוגל לא לגעת בהם לפני השינה. אז אם כל החדר שלכם בחושך וכל מה שפולט אור כחול זה הטלוויזיה והטלפון, מה שאתם יכולים לעשות זה לכוון בהגדרות של הטלוויזיה או הטלפון חסימה של אור כחול. כן, יש אופציה כזו במיוחד למצבים הללו. או הכי אידיאלי, פשוט תזמינו משקפיים שחוסמות אור כחול. זה לא כזה יקר, ואני אישית משתמש בהם שאני צריך לעבוד על המחשב לפני השינה או שאני קורא ספר. וזה מצחיק, שרוב הפעמים שאני משתמש בהם, אני נרדם מיד. עוד משהו חשוב שאתם צריכים לעשות, הוא לוודא שאין שביבי אורות קטנים בחדר, כמו מהממירים של הטלוויזיה, או איזה שעון מעורר דיגיטלי שיש לכם. אני יודע שזה נשמע מוגזם, אבל כל שביב קטן כזה של אור, יכול לדכא לכם את הורמון השינה. אז ודאו שחדר השינה שלכם חשוך לחלוטין. ובואו נעבור לנקודה השלישית, והיא נשנושים לפני השינה. במשך שנים הייתי מעמיס על הגוף שלי כמויות אדירות של אוכל. הייתי חוזר מאוחר הביתה, ובעצם במהלך היום שלי לא הייתי אוכל מספיק. ואז זה יצר מצב בעייתי שהייתי טוחן אוכל לפני השינה. לפעמים גם היה ג'אנק פוד. עכשיו הרבה אנשים היום אוהבים לסיים את היום שלהם עם גלידה, עוגיות, שוקולד או פיצה. כי זה מרגיע אותם, וזה גם כיף. אני יכול להבין אותם. אבל הבעיה היא, כשאתם אוכלים כמות גדולה של סוכר או פחמימות מעובדות, הן מקפיצות לכם את רמות הסוכר מהר, והן גם מתפרקות מהר לגלוקוז. ובלילה הגוף שלנו מתמודד פחות טוב עם עומס גלוקוז, ואז נוצר מצב שבמקום שהגוף יהיה עסוק במנוחה, הגוף עסוק בלהקל את הארוחה ולווסת את רמות הסוכר. אז תקפידו להפסיק לאכול כ2 עד 3 שעות לפני השינה, בשביל שהשינה שלכם תהיה איכותית יותר ולא תתעוררו עייפים יותר. ובואו נעבור לנקודה הרביעית, והיא סאונד. יש אנשים שאם הם ישנים ואין סאונד או צליל מסוים ברקע, הם לא יכולים להירדם. ולפי מחקרים, לישון כשאין סאונד בחדר יכול לעורר אצל אנשים מסוימים תחושה של סכנה. וזה מסביר למה הרבה אנשים, כולל אותי, מצליחים להירדם טוב יותר עם רעש לבן, רעש של גשם או רעש של מאוורר. אז אני כן ממליץ לכם לישון עם רעש של מאוורר, מפלים או גשם. רק שימו לב שהרעש הזה הוא על תדר אחיד וסטטי. נוסף על כך, רעש לבן יכול לגרום לכם לישון טוב יותר משום שהוא מסנן רעשים מבחוץ. ובואו נעבור לנקודה החמישית, והיא להיחשף לשמש מוקדם בבוקר. אני לא מדבר עכשיו על להסתכל ישירות על השמש, אלא אפילו לעמוד בנקודה מסוימת, אולי במרפסת, אולי בחוץ, רק לקבל נגיעה מהשמש למשך 30 דקות. וזה בעצם יכול לעשות בשבילכם פלאים, משום שזה יכול לכוונן את השעון הביולוגי, וככה תוכלו להירדם יותר מהר בלילה. ורק הטיפ הזה לבד עושה פלאים בשביל אנשים ברחבי העולם. אנשים שניסו את זה מדווחים על שיפור משמעותי בשינה שלהם. אז לסיכום, דיברנו על 5 נקודות חשובות שיעזרו לכם לא לקום יותר עייפים, מותשים או עם ערפל מוחי, גם אם ישנתם 7 או 8 שעות בלילה. הנקודה הראשונה היא הטמפרטורה.
לדאוג שהחדר יהיה בטמפרטורה קרירה ונעימה, פלוס לעשות מקלחת חמה כ-90 דקות לפני השינה. והנקודה השנייה היא התאורה. נסו להפחית כמה שיותר חשיפה לאור כחול כשעתיים עד 3 שעות לפני השינה. והנקודה השלישית היא לא לנשנש כשעתיים עד 3 שעות לפני השינה. והנקודה הרביעית היא סאונד. נסו לישון עם רעש לבן. והנקודה החמישית והאחרונה היא חשיפה מוקדמת לאור השמש בשביל לכוונן את השעון הביולוגי בצורה יותר אופטימלית. אז זה היה הסרטון של היום. אם אהבתם בסרטון, תלחצו או על הסרטון הזה או על הסרטון הזה. לא לשכוח להירשם לערוץ ולעשות לייק, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.